Vasta de Tarus Al gedoteha amusaha Bechatzir katzut Va'ani yoshev lemala Bissemoli moshechot Hey, Dio, Dio Kach ekerala Uveyadi hashot Hey, Dio, Dio Kach ekerala Uveyadi hashot Kapedaniti Lemi shemat Et hakol osa Akeshanut Eina yodat Tisecho v'chol emasa Livenot eret Hasusa Hikevar re'eva Hey, Dio, Dio Ay, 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 hoyesa Boi la ureva Hey, Dio, Dio Ay, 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 hoyesa Boi la ureva שלום לכם מאזינים יקרים, שמי אבשלום כהן ואני מחבר שירים, מילים ומנגינות. את השיר עגלה עם סוסה חיברתי בשנת 1944. הייתי אז חבר בנוער העובד ונשלחתי עם קבוצת נוער לעבוד בהתנדבות בקיבוץ דפנה בצפון, ושם תפקידי היה עוזר לעגלון. יום אחד אחרי ארוחת ערב מצאתי פסנתר, ניגנתי מתוך שמיעה וחיברתי את המנגינה והמילים לעגלה עם סוסה, וחברי הקיבוץ היו הראשונים ששמעו ממני ולמדו את השיר. במשך כמה שנים אחרי זה הופעתי בכל מיני אירועים ושרתי בעצמי את השיר. בשנת 1948 הופעתי ושרתי את עגלה עם סוסה בתוכנית רדיו חיה לחיילים בשם תיבת נוח. שרתי את השיר במבטא תימני, וכך זה נשמע. Hilaire
שמעת את הכל עושה. עקשנות אינה יודעת, תסחב פה למעשה. לפנות ערב הסוסה, היא כבר רעבה. היי דיו, דיו, היי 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 הויסה, בואי לה ורבה. היי דיו, דיו, היי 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 הויסה, בואי לה ורבה. פעמים אחדות נשאלתי מה הניע אותי לחבר שירים בגיל כל כך צעיר. תשובתי הייתה שצעדיי הראשונים היו חיבור מילים למנגינות לועזיות, וכך זה התחיל. בגיל 14 שכניי קיבלו תקליט באנגלית עם האחיות אנדרוס בשם טיקו טיקו. שמעתי את השיר מביתם שהיה עם קיר משותף לביתנו, והשכנים ניגנו את השיר יום ולילה. כעבור כמה ימים ידעתי את המנגינה, אבל לא הבנתי אנגלית, ושאלתי על מה הן שרות. והשכנים ענו לי, הן שרות שיר על שעון. חזרתי לביתי, ישבתי וחיברתי את המילים בעברית לטיקו טיקו. שרתי את השיר בכל מיני מסיבות, אפילו בתחנת רדיו חשאית בשם כל הירח, שיצר אותה יעקב בן הרצל. הוא היה אז בגיל 16, אם אינני טועה. זה היה בזמן השלטון הבריטי. הנה, אשיר לכם את טיקו טיקו כמו שאני שר היום. או טיקו טיקו טק, קניתי לי לחג שעון יפה שמתקתק מאוד חזק. בלילה הוא מאיר, בבוקר הוא מאיר, בכלל זה השעון הכי יפה בעיר. או טיקו טיקו טק, במים הוא כדג, וכל מחוג הציבו בו בסדר חג. אפילו הוא יכול להיקבר בחול, אך הטיקטוק יתקתק תמיד בקול. או טיקו טיקו טק, טיקה טוקה טקה, אל תמהר, אל תפגר, אף לא ברגע. כי אם אני אקדים או שאני אכסיר, תמיד אתה תהיה אשם. לכן תלך איתי בסדר וביושר, אז גם אני וגם אתה נחיה באושר. טק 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 תמיד טיקטוק כזה רק כך. טיקו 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 טק, טיקו טק. באותה השנה חיברתי מילים בעברית גם לשיר פופו הבובה. באנגלית שר אותו דני קיי בשם פופו דה פאפט, והמילים שלי בעברית נשמעו כך. פו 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 הגיע פו פו, אין עוד כמוה פו פו, בואו לשמוע מי היא זו פו פו ומה היא. פו פו בובה היא קשורה לחוטים, חוטים חוטים חוטים. פו פו עושה היא להט תותים, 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 תותים. היא יודעת לרקוד ואף לחייך, ובנדנדה מתנדנדת. אך ודאי תשאלו כיצד זה ואיך בובה לבדה מרקדת. פופו יודעת לגעות כפרה, הוא קם כחתום, יאו, אף כתלם. פופו מוכשרת לכל ההטות, אם רק תמשכו לה בחוט, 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 אם רק תמשכו לה בחוט. בשנת 1947, כשהייתי חייל בצבא, וראיתי חיילות במדים ואוחזות בנשק, אמרתי לעצמי, מה יהיה כשאלה יהיו סבתות ויגורו בנגב ויספרו לנכדים שלהן את סיפור מלחמת העצמאות? רעיון זה הניע אותי לחבר את השיר הסבתא בנגב. אספר לכם איך זה שיפה ירקוני הקליטה את השיר. זה קשור עם השיר עגלה עם סוסה. כפי שסיפרתי לכם, שרתי את עגלה עם סוסה בתוכנית תיבת נוח. בסוף התוכנית ניגש אליי מר זצ'ינסקי והציג את עצמו לפניי בתור מנהל ובעל הד ארצי. הוא אמר לי שאהב את השיר עגלה עם סוסה כמו ששרתי בתוכנית הרדיו, וברצונו להקליט אותי שר את השיר. כמובן ששמחתי מאוד, והוא קבע שאבוא למשרדו ברחוב הרצל בתל אביב.
כעבור יומיים הייתי אצלו במשרד, והוא שלח אותי למלון פילץ ברחוב הירקון, שיעשה חזרה עם פסנתרן שמנגן שם. פגשתי שם את הפסנתרן, עשינו חזרות, ומשם הלכנו לרחוב אידלסון 4, אל רדיו דוקטור, שהיה מקליט עבור הד ארצי בחדר קטן. הקלטנו אותי שר, וההקלטה נשלחה להד ארצי. כעבור כמה ימים, מר זצ'ינסקי התקשר איתי שוב, וביקש שעבור למשרדו. באתי למשרדו, והוא אמר לי, יש שינוי קטן. יפה ירקוני שמעה את ההקלטה שלך, עגלה עם סוסה, ואמרה שהשיר הזה הוא בשבילה. היא ביקשה שנקליט אותה, ואני מבקש ממך, הוא אמר לי, לתת את הסכמתך. יפה כבר הייתה ידועה בתור זמרת עם להיטים אחדים, ואני הסכמתי רק בתנאי אחד. אמרתי למר זצ'ינסקי שיש לי עוד שיר חדש בשם הסבתא בנגב, ואני אתן שירי עגלה עם סוסה רק בתנאי שהשיר הסבתא בנגב יהיה בצד השני של התקליט שהיה באותה תקופה מהירות 78. מר זצ'ינסקי התקשר עם יפה ואמר לה מה אמרתי, והיא ענתה שהיא צריכה לשמוע את השיר ואז היא תחליט. קבענו שאבוא לדירתה בשבת בבוקר. בשבת בבוקר אחי סמואל ואני באנו לדירתה הקטנה ברחוב פרישמן או גורדון, אני חושב ליד גן החיות. היא הייתה אז נשואה לשייקה ירקוני ז"ל. דפקנו בדלת ושייקה פתח את הדלת ורץ בחזרה למיטה ושכב ליד יפה. היא הייתה יפה, היא היפה מאוד, עם חיוך מקסים, וקיבלה אותנו בלב חם. היא שאלה, נו, אז יש לך עוד שיר? שיר לי אותו. אז התחלתי לשיר. אני והסבתא ישבנו בצבתא, והיא הייתה כולה אוזן. באמצע השיר היא התיישבה למיטה, וכשסיימתי, היא אמרה לי, אתה יודע? השיר הזה מוצא חן בעיניי יותר מעגלה וסוסה. אני אשיר את שני השירים. עזבנו את דירתה שמחים ומאושרים. התקליט עם שני השירים האלה היה מוצלח, ושני להיטים גדולים נולדו. את עגלה עם סוסה הקלטנו גם כן אצל רדיו דוקטור. על פסנתר ניגן בובי פנחסי ז"ל, מוזיקאי בחסד עם חוש הומור מעולה. על חליל ניגן בחור צעיר בשם אמנואל זמיר ז"ל, שהצליח מאוד יותר מאוחר בתור מוזיקאי ומלחין למנגינות נהדרות שרבות מהן הפכו לריקודי עם. בובי פנחסי מאז היה המלווה שלי כשהופעתי כזמר בהרבה הופעות. הוא היה גם ידיד יקר. שבוע אחרי ההקלטה של עגלה עם סוסה, הקלטנו באותו מקום את הסבתא בנגב. הנה הסבתא בנגב כפי ששרה יפה ירקוני. אני והסבתא ישבנו בצבתא ליד מדורה בחצר. אני משתוק לסיפור מרתק, הסבתא צ'יזבט תספר. סחתן, רק ספרי לי איזו מעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזירי את סבתי. איך אומרים בעברית שזביתי? La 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 la. El homerit beiberit chasbeti. Asafta sipra ech banegev shamra kshehaya od shomem veyavesh. Im sten verimon mum tzivot heamon yamra nitgaver malesh. Sapri, sapri li ezo masiya al otam hayamim ועל מה שהיה, והגזירי יתר צוותי. איך אומרים בעברית שזבטי? לא, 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 לא. איך אומרים בעברית שזבטי? כשסבתא נזכרת, מיד מתפארת, כיצד על כולם היא לחבה. איך סבא אבנר אחרי החיזר, וגילה לה תמיד אהבה. נחמדך ספרי לי איזו מעשייה על אותם הימים
ועל מה שהיה והגזירי היטב סבתי איך אומרים בעברית שסתתי לא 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 איך אומרים בעברית שסתתי איכן הימים שעשינו חיים ועידות מכנסיים קצרים לנצח כל דורות ידע ויזכור כן היו הימים יקרים סחתם שסיפרתי את המעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה והגזם בוודאי לא מעט איך אומרים בעברית זה צ'יזבה לא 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 איך אומרים בעברית זה צ'יזבה בשנת 1949, ידיד טוב שלי בשם אלכסנדר ליפבסקי היה בין החיילים שכבשו את אילת. הוא מיד כתב לי מכתב ובין השאר הוסיף שאילת מקום מקסים. ישבתי מיד ובעזרה דמיוני חיברתי את השיר על חוף אילת. למזלי, שנת תשת חרזה עם אילת. אז כתבתי, היה זה יום אביב תשת, ואנוכי על חוף אילת, יושב בצל עצי תמרים, מול פני ים סוף ומול הרים. זאת הייתה הפתיחה של השיר, ולא ידעתי שלא היו שם עצי תמרים. מאז שתלו באילת עצי תמרים, ודמיוני הפך למציאותי. יפה ירקוני הקליטה את השיר שבוע לאחר מכן. היה זה יום אבי תשת ואנוכי על חוף אילת יושב בצל עצי תמרים מול פני ים סוף ומול הרים והדבר פסט בחוף הוספת עוד קסם על הלוף היית כל כך כל כך יפה שזופה ויהיה על חוף אילת אני ואת בצל הנוף השלם נשב יחדיו נוהב את מה שהורג לא הלב על חוף אילת אני ואת בצל הנוף השלם נשב יחדיו נוהב את מה שהורג לו הלב הסמיקו רגע שמי מלון שקעה חמה על נוף דרון ואנו עוד צמודים לנו וכך לשבע עד אין סוף ירד היום הלילה בא אחת נשארת חבובה או מה נעים מתוק שבא דווקא לחוף אילת על חוף אילת אני ואת בצל הנוף השלם נשב יחדיו נוהב את מה שעורג לו הלב על חוף אילת בצל הנוף השלם נשב יחדיו נוהב את מה שעורג לו הלב נולדתי בתל אביב ברחוב פינסקר 41 להוריי יונה ויוחאי כהן ז"ל שאהבתי מאוד הם היו יצאי תימן שהגיעו לארץ בזמן שלטון הטורקים. הם גרו קודם במצרים כמה שנים, ואז החליטו לעלות ארצה. בהתחלה הם גרו בנווה צדק, ליד יפו, וכשפרצה מלחמת העולם הראשונה, והבריטים התכוננו להפציץ את העיר מהים, משפחתי ברחה לטבריה. הם נשארו שם עד סוף המלחמה. כשחזרו, הקרן הקיימת נשארו, פנתה אל כמה משפחות ממוצא תימני והציעה להם בתים בעיר החדשה שהתחילה להיבנות. הבתים היו קטנים עם רעפים אדומים וחצרות גדולות ברחוב פינסקר
מרחוב טרומפלדור ועד רחוב בוגרצ'וב. כל הבתים מצד שמאל עם מספרי פרד היו לתושבים יוצאי תימן, עם משכנתה קטנה ל-30 שנה. מה שמעניין שכמעט לכל משפחה היה בן או בת עם שם נדיר למשפחות תימניות. למשל, למשפחה אחת היה בן בשם מקבי. למשפחה שלנו היו שתי בנות ושלושה בנים. אחותי הבכורה מזל, השנייה מלכה, השלישי סמואל, שם לא רגיל, הרביעי ישראל. לצערי כולם הלכו לעולמם וזיכרונם לברכה. כמה אהבתי אותם, אני בן זקונים. שאלתי את אבי בזמנו, מדוע יש לנו אח בשם סמואל? והוא ענה לי, הערצתי את הנציב העליון הרברט סמואל וקראתי לאחיך בשמו. בבית השכן שלנו הייתה ילדה בשם ארציה. לשכנים לידם הייתה בת בשם נורדיה, על שם השכונה שגרנו בה, ועל שם מקס נרדו. בילדותי שמעתי מאימי מנגינות תימניות, וקיבלתי כך השראה לחבר בסגנון זה. כשהשמעתי ליחיאל מוהר ז"ל את המנגינה למחול הכרם, הוא כתב ברצון את המילים היפות. הנה מחול הכרם, כפי ששרה יפה ירקוני. נסייעי, צמד צמד נעל הגלבוע, עתידו ידוע, מי גבוה, מי יבוע, דה, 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 מי יבוה, דה, אלם, אלם, חלם. מחול הכרם התקבל יפה, ואפילו שושן דמרי ז"ל ביקשה ממני את התווים והופיע עם השיר בקונצרטים שלה. זה עודד אותי להמשיך לכתוב שירים בסגנון תימני. כתבתי אז גם שיר עם מנגינה תימנית עממית,
הוספתי חלק נוסף משלי למנגינה וחיברתי את המילים. קראתי לשיר השקיני. הנה שרה הזמרת גילה בשרי עם כל הזהב השקיני. בהוד מפסעי רגלך ועל ראשך קדך לך עטרה חליני ירום שיר לעדרי והדם לך נערה חליני ירום שיר לעדרי והדם לך נערה לבאר ירד יצנח כהדך ויעל שוב עם מים צוננים סומק לחייך שושנים עינייך זוגיונים סומק לחייך שושנים עינייך זוגיונים השקיני ורע השקיני נערת חן אם מקדך חיפי תשקי לך לב אבי אתן עדנה בהוד מפסעי רגלך ועל ראשך קדך לך עטרה חלידי ירון שיר לעדרי והגב לך נערה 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 המשכתי בסגנון מזרחי וחיברתי אז את שירי לי חלילו הצעתי את השיר ליפה ארקוני והיא בשמחה שרה והקליטה לי חלילו. הנה יפה ארקוני. בתחילת שנות ה-50 הקשבתי לתוכנית החידונים של שמואל רוזן וכתבתי שיר חידון על צו. שלחתי לשמואל רוזן והוא קרא את השיר בתוכניתו. אחרי זה חיברתי את המנגינה וגם את השיר הזה שרה יפה ירקוני. בעל חיישה כתמאות
גבינן לו על הגב שקט וביענה לא שובר תוך שינה מאחור הלבנה גבינן לו על הגב שקט וביענה לא שובר תוך שינה מאחור הלבנה שפתם ידידי ומה שם הבעל אחד לא פתלתם את חידתי טוב שימו את תשובתי להניף גוונון על גב לא שניף בתוך השינה יתקח כל איש אימה ואל תראה מותה להניף גוונון על גב לא שניף בתוך השינה יתקח כל איש אימה כשפתחו את הלונה פארק ביפו, התלהבתי והחלטתי לכתוב שיר שמתאים למאורע זה. כתבתי את המילים והמנגינה לאבא לבו ללונה פארק, ושרתי את השיר בהופעת אומנים בהרצליה. שרתי גם עוד שיר חדש שלי, השוק השחור. הקהל קיבל את שני השירים האלה בהתלהבות. באותו מאורע הופיע שם גם הזמר ישראל יצחקי. בחזרה הביתה לתל אביב, ישבנו יחד באותה מונית, והוא ביקש ממני שאתן לו להקליט את שני השירים האלה. עניתי לו, את השיר השוק השחור יהיה בלתי אפשרי להקליט עם כל הבתים במהירות של 78, ואינני מעוניין להקליט רק חלק מהשיר. את אבא לבו ללונה פארק, לא יכולתי לתת לו, היות והיה לי חוזה להקליט את השיר עם חברת מקולית. הוא יצא מהמונית ואמר לי שהוא יקליט משהו דומה. וכך הוא הקליט את אבא לבו ללונה פארק שלו. הוא נעזר עם עוד כותב מילים וקיבל יותר פרסומת מהקלטתי. הוא הקליט עם הד ארצי ואני עם חברת מקולית. הנה שירי הלונה פארק. כשאני שר עם שתי שכנות שלי, אהובה ועשר לויזר, הלונה פארק. Yeah.
את השיר השוק השחור חיברתי בזמן הצנע, תקופה שהייתה קשה והיה קשה מאוד לקנות מצרכים. ישראל יצחקי הקליט את השיר נגד רצוני ולא במלואו. אני שרתי את השיר בעצמי בכל ישראל עם ליווי של שמואל פרשקו ואת כל הבתים, וכך זה נשמע. וגם בלי תור כאן הוא השוק השחור כמה זה עולה אדון הנלי היי שימי עזרי את הסוכר לו ידעת בכמה זה עולה לי לא היית נשארת פה דקה אין אני עומדת על הנקה אין כל זוכר הייתי פה אתמול ואנוכי למדתי פה לכאן שכמה שתדרוש זה עוד בזול נו, אם ככה בוא ובוא ובוא הנה כניס שלא יודע מה הוא צנע בלי נקודות וגם בלי תור כאן הוא השוק השחור ראיתי תרנגולת היא הציצה פה מתוך חלול מה רוצה את מה את מבלבלת כאן עבר הרגע רק חתול כך חצו כפי את ארנקי כך סיממה שהוא בתוך זלי אם מהבשר תיתן לי מתה תקבל חמאה מבעלי נו אם ככה בואו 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 הנה כמי שלא יודע מה הוא צנע בלי נקודות וגם בלי דור כאן הוא השוק השחור שקט פרחני שמעתי רעש מתקרבת הנה משרה אוי לכם אם רק תוציאו לחש לא תהיה לכם יותר סחורה אל תדאג הכל יהיה בסדר גורל כולנו הוא כגורלך ואם המשטרה תבוא לחדר אנחנו נתחבא במחסנך נו אם ככה בואו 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 הנה כנראה שלא יודע מה הוא צנע בלי נקודות וגם בלי תור כאן הוא השוק השחור אך המשטרה כהרף עין התפרצה ונכנסה לכאן לכל אלה שנותרו עדיין נאסרו כולם עם המפתן אוי נתפסתי מה אעשה הצילות ודאי אותי ייקחו למאסר המשטרה את קורתי אפילו לקחה ולא הותירה שום דבר אם ככה אל נעל תבואו הנה כי אין לי שוק שחור ואין לי צנע אין לי סחורה ואין לי תור אין לי כבר שוק שחור כפי שאתם רואים, חיברתי שירים בעיקר מילים ומנגינות, אבל גם רק מנגינות או רק מילים. הנה לפניכם שיר אהבה שחיברתי בגיל 17.
השיר מסתיים עם הפתעה, ושם השיר היא. את אשב לי בדד ואחשוב מחשבה על הנוף היפה ועל אהבה, לא אוכל בלעדה להישאר יחידי, אהבתי כשהיא נמצאת לידי. כשהיא מתקרבת אליי בחומה ונצמדת אל פי בנשיקה אדומה, אז אבין ואדע, היא אותי מפתה, אך בכל זאת אוהב אני דווקא אותה. היה לילה אפל, ואז שנינו יחדיו, אני עם ליבי ועם זאת שאוהב. סמלתה לבנה וראשה אדמדם, והיא באה אליי לבלות ככה סתם. היא סיפור מספרת חוזה כנביא, ודברה פטפוטה מתפשט מסביבי. אינני מקשיב, והיא לא מפסיקה, אך אני רק צמא לעוד נשיקה. אז לחצתי את פי בנשיקה אחרונה, ושלחתיה כשלוח משובח יונה. בו ברגע פסקתי, כי לא אעשה מעשה קל דעה וטיפשי שכזה. אך עבר זמן מועט, ואני יחידי, לא ידעתי כיצד היא הופיעה לידי. סמלתה לבנה וראשה אדמדם, היא סיגריה שבאה אליי ככה סתם. השיר הזה אפשר לקרוא לו שיר אהבה לסיגריה, אבל אינני מאשם. בשנת 1955 שמע אותי נשיא ההסתדרות הציונית של אמריקה, מר טורצ'ינר. הוא היה אז בביקור בארץ, והזמין אותי לבוא לארצות הברית לשיר לפני כל מיני אגודות יהודיות שאוספות כספים למען המדינה. באתי, שרתי והצלחתי כזמר. בשנת 1956 סטודנטים ישראלים בניו יורק הציעו שאלך לנסות להופיע בתוכנית טלוויזיה גדולה בשם The Tonight Show, שהמנחה ומייסד התוכנית היה אז סטיב אלן. הוא הכין ערב בשם Salute to Israel. באתי, התמודדתי עם זמרים ידועים בארץ, ולהפתעתי המנהל המוזיקלי שלא היה יהודי בחר בי לשיר שני שירים בעברית. ליווה אותי על אקורדיון המוזיקאי הצעיר והכישרוני ביותר, גיל אלדמה. מאז קיבלתי הרבה הופעות ויצרתי להקה קטנה עם אושרה אלקיים, רקדנית מוכשרת, צעירה ויפה, ופסנתרן גאוני בשם יונתן זק, שהיו אז סטודנטים בניו יורק. באותה שנה נשאתי אישה אמריקאית יהודייה, והיום יש לי שני בנים מקסימים ומלאי כישרון, רוני ויונתן, וחמישה נכדים נהדרים. המשכתי לגור בארצות הברית, ועד היום אני גר בארצות הברית. שם עבדתי כמורה לעברית, חזן, מומחה להכשרות ילדים לבר מצווה, והיום אני חי בלאס וגאס, וחסרה לי הארץ מאוד. הנה אני פה היום. בדרך כלל השתמשתי הרבה בדמיוני כשכתבתי שירים. פעם בשנת 1950 אמרתי לעצמי, מה אם ישנו אדם שלא אוהב מוזיקה, ולאן שהוא בורח המוזיקה רודפת אחריו? האם ישנו אדם כזה? קשה לי להאמין, אבל כתבתי מילים ומנגינה בנושא זה, וקראתי לשיר שיר העצבני. ישנם בארץ הרבה שזוכרים חלק מהשיר, והנה השיר במלואו, שר יוסי לוי, שיר העצבני. אני אדם שקט וגם ענב, דומה אני פשוט מאוד לצב, ואין לי כל קשרים עם הבריות,
רוצה אני לבד לבד לחיות. סובבתי וחיפשתי במדינה, אך אין מקום שאין בו נגינה. נו מה לעשות, אני אדם כזה, אמנם שקט ורח, אך מה אעשה? אני איני אוהב לשמוע צליל, לא של כידור ואף לא של חליל, לא פטיפון, לא סקסופון, לא טוב, ודווקא הם רוטפים אותי בלי סוף. לאן ארץ, לאן אברח, היכן אדם יושב ונח? כי הצבאי, כי הצבאי הם מתוחים יותר מדי, דמי רותח באורכי, ראשי סובב, סובב עליי. לכן אחים, תנו לי עצה, אחד את השלווה אמצא. ברחתי לשיקום מחוץ לעיר, אומנם סביבה שקטה ונוף עשיר, אך לא עברו ימים רק אחתים, והשכנים ניגנו לי תקליטים. מכל תקליט בוקע איזה ג'אז, ממש צריכה של עגל או ברווז. מבול ביתי פוקעים צלי למסור, שם איזה שט רוצה ללמוד כינור, אם כינורו יוצא אולי זו סטרה, ומצצר לו איזו יצירה, ומטרטר, חורק ומחרטר, עד שראשי מתחיל להסתחרר. לאן אלך, לאן אברח, היכן אדם יושב ונח? מעל חדרי רובצת עוד קומה, משם בוקעת מוסיקה דומה, ליד פסטר יושבת נערה, ומה תאמרו, היא כל הלל ערה, והיא אינה פוסקת לטרטר, אך אין אני סובב צבי לפסטר. כל בוקר בחמש זו היא צרה, לקום לקוד קיעה של חצוצרה, חדרי רועד ואף דלת נעים, שבנות של השכן סמירות מנים, והוא על חצוצרה קורא הצליל, ואין לו סוף תמיד, הוא רק מתחיל. לאן אלך, לאן אברח, היכן אדם יושב ונח? כי הצבאי, כי הצבאי הם מתוחים יותר מדי, דמי רותח באורכי, ראשי סובב, סובב עליי. לכן אחים, תנו לי עצה, היכן את השלווה אמצא? ברצוני להודות לכם, מאזינים יקרים, ולאחל גם לכם שלום רב שלא ייגמר לעולם.